מה קורה חברים שלי? היום אני הולכת להראות לכם איך הפתעתי את אופיר ליום הנישואים שלנו ואיך גיליתי לו שאנחנו בהיריון ואיך הוא הגיב. וגם אני הולכת לשתף היום מה עשינו, כאילו מה היו הצעדים הראשונים שלנו אחרי שגילינו שאנחנו בהיריון. כמובן ש... לא ידענו שום דבר, כאילו נכנסנו להיריון ולא קראנו מראש, לא היינו מוכנים מראש למה הולך להיות, מה צריך לעשות, צריך לקבוע עם הדוקטור, צריך ללכת לבדיקה ישר, לא היה לנו מושג כלום ופשוט התחלנו לחקור את העניין. אז בשביל שאתם תחסכו לכם זמן, אני אספר לכם איך זה עבד אצלנו. כשאני אומרת אצלנו זה אצלנו בארצות הברית, אני מאמינה שזה מאוד מאוד דומה למה שיש בארץ, כי דיברתי עם כל מיני חברות שלי הריוניות בארץ והתהליך הוא מאוד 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 דומה, אמנם בשמות שונים, אבל מאוד מאוד דומה. וזהו, אז עכשיו אני מראה לכם מה עשיתי לאופיר, מה ההפתעה שלו ואיך הוא הגיב. אני מקווה שאתם מוכנים לזה ותהנו בצפייה מהנה ותכתבו לי בתגובות מה אתם חושבים על התגובה שלו. גם אני הייתי בהלם. קצת לא רואים טוב כי כל כך התרגשתי שמקמתי את המצלמה במיקום הכי גרוע שיש. לא נורא, אנחנו קצת חתוכים בראש, אתם תבינו את ההרגשות, אתם תתרגשו איתנו בוודאות. בואו נראה. רגע, אני אסביר. כשאני הבאתי לו את הקופסה עם המתנה, שבפנים יש את הסטיק, רשמתי לו מאמי, אנחנו בדרך התהליך הכי גדול ומשמעותי בחיים שלנו, ובפנים היה סטיק, אבל הוא היה הפוך. ואז הסתכלתי, אמרתי לו, מאמי, יש שם מקל, תהפוך אותו. ואז ירד לו הסימון,
וואי, זה היה הדבר הכי מצחיק שהיה. אני הולך להביא את הקופסה כדי להראות לכם איך זה נראה. אז בעצם הקופסה שאתם רואים שהוא פותח, זה הקופסה הזאתי. בפנים הכנסתי את הסטיק. זה נראה ככה. אני אראה לכם בדיוק איך שהוא ראה את זה כדי שתבינו. אוקיי, יש פה שני פתקים, למטה יש סטיק, הסטיק הפוך, לא רואים שום דבר. מה שרשמתי לו, נצטרך לעשות עוד בדיקה, אבל נראה שקיבלנו מתנת נישואים מטורפת. בעזרת השם מתחילים עוד פרק בחיים. ואז הוא קלט שיש סטיק, כי בהתחלה לא כל כך רואים את הסטיק פה למטה, לא ממש רואים אותו, הוא ממש כאן למטה. ואז אמרתי לו, ממי, תהפוך את הסטיק. ואז בעצם הוא הפך את הסטיק. וזה מה שהוא ראה, הוא ראה מקל עם שני פסים, שאומר בעצם שאנחנו בהיריון, ורק אז הוא הבין את כל הסיטואציה. ותמשיכו מכאן לראות את ההתרגשות. מאמי, קיבלת מתנה. נכון. אולי זה מסביר למה אני כל כך יפה. מאמי, את המתרגשות. זה ממש טוב. איזה כיף שחזרתם אחרי הסרטון. נו, התרגש או לא התרגש? מה אתם אומרים? טוב, בטוח שהוא הכי התרגש בעולם. ואתם לא מבינים מה קרה שנייה אחרי שהוא התרגש הכי בעולם. אז אחרי שסוף סוף הוא הבין שאנחנו בהיריון, הוא אמר לי, מאמי, אנחנו חייבים ללכת לעשות בדיקה נוספת. אני לא סומך על הסטיק הקטן הזה, לא יודע מה זה הסטיק הזה. אני הולך איתך עכשיו ל-CVS, ואנחנו קונים בדיקת הריון, CVS, סופר פארם, אותו דבר. הלכנו ל-CVS, הוא לא הסתפק בבדיקה אחת, קנה שלוש בדיקות, זה ערכה שמגיעה עם שלוש בדיקות. אתם יכולים לראות כאן איך זה נראה. באמת עשיתי את הבדיקות, וברוך השם יצאו חיוביות, והכל יצא תקין. ואז התחיל בעצם התהליך. שם הבנו שאנחנו צריכים להתחיל למצוא רופא, להבין בכלל איך זה עובד באמריקה, כאן זה קצת שונה, כי פה אני צריכה לבחור את הרופא שלי לפי מי שאני רוצה שילד אותי. זאת אומרת שאותו רופא שאני מתחילה איתו את התהליך, הוא גם בעזרת השם מסיים את התהליך, הוא גם רופא מיילד. ולי היה חשוב מאוד שהוא גם ידבר עברית, שאני לגמרי אבין את כל התהליך, ושלא יהיה דבר קטן שאני אפילו לא אבין. אז התחלנו לחפש רופא, יש מאגר של רופאים שעובדים עם הביטוח, שאפשר לחפש גם לפי שפות שהם יודעים. סימנו את העברית ואת האנגלית מן הסתם. והתחלנו לחפש, מצאנו כמה רופאים, אני בנוסף גם כתבתי בקבוצת המלצות של אימהות פה במיאמי, האם יש איזה רופא מומלץ שהן מכירות, הרבה רשמו לי, זה התחלק לשלושה רופאים, הראשון הוא לא עובד עם הביטוח שלי, זה לא היה רלוונטי, השני המומלץ ביותר זה בעצם מי שבחרתי בו, והתחלנו איתו את התהליך. הם אמרו לי שהפגישה הראשונה שלי תהיה אחרי שאני בחודש ראשון וקצת, וזה היה כאילו, אימא לב, אני בהיריון, מה אני אמורה לעשות? אני אמורה לאכול, מה אני לא אמורה לאכול, מה אני אמורה לעשות? לא ידעתי כלום. זה כאילו היה לי ממש ממש מלחיץ, כאילו, איך אתם לא רוצים לבדוק אותי עכשיו? איך אתם לא רוצים לדעת שהכל בסדר? כי באמת שלא הבנתי שום דבר. אבל זה היה ממש ממש מצחיק. הם הסבירו לי גם איך יודעים מה השבוע שלי בהיריון, כי אני מבחינתי עשיתי את הבדיקה, עכשיו אני בהיריון, לא יודעת מתי זה התחיל. אז הם אמרו לי, אוקיי, מתי קיבלת את המחזור האחרון שלך? היום הראשון של המחזור האחרון שלך זה בעצם ההתחלה שלך. אז זאת אומרת שאם אני התחלתי את המחזור ב-27 לאפריל, מפה אני מתחילה לספור את השבועות שלי. גיליתי ב-30 למאי, אני כבר כביכול בחודש ראשון. הם אמרו לי, אוקיי, תגיעי לנו בעוד שבועיים, אני כבר בחודש וחצי. איך אתם לא בודקים אותי? אני לא יודעת מה אני אמורה לעשות, מה בסדר, אני עשיתי ספורט, זה בסדר, זה לא בסדר. אתם יודעים, הייתי כאילו לחוצה, היום אני יודעת שזה על כלום, הייתי מאוד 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 לחוצה, כי זה תהליך חדש שמתבשל, ואני באמת לא יודעת מה אני אמורה לעשות, ואיך אתם לא בודקים אותי, לוקחים אותי, אומרים לי, זה מותר לך לאכול, זה אסור לך לאכול, את זה את יכולה לעשות, את זה את לא יכולה לעשות, לראות שהכל תקין, שהכל בתוך הרחם. הייתי קצת בלחץ, אבל הלכתי אליהם אחרי חודש וחצי, ובאמת שהם מאוד מאוד הרגיעו אותי, והבנתי שהתהליך הזה הוא פשוט תהליך טבעי. אין מה להילחץ, תקחי נשימה קטנה, הכל בסדר. גם אם את לא הולכת לרופא ישר אחרי שגילית, זה לגמרי בסדר גמור. תהליך הוא מאוד מאוד טבעי.
גם חודש וחצי ראשונים לא ממש הרגשתי שאני בהיריון, גם עד שגיליתי, אני כביכול הייתי כבר בחודש, אז לא הרגשתי יותר מדי, וזה כאילו ככה בגדול. ובבלוג הבא אני הולכת לספר לכם ככה מה היה לי בשבועות 1 עד 7, מה עברתי, וככה נעבור ככה כל מיני חודשים, אני אספר לכם על התהליך שלי, כמובן שזה שונה בין בחורה לבחורה, אבל אני בטוחה שתפיקו הרבה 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 מתאויות של אחרים, או מדברים טובים שקרו, ותלמדו, וזה יעזור לכם. נתראה בבלוג הבא.